בשנת 1950 ממשלת עיראק עשתה הסכם עם בן גוריון להרשות ליהודי עיראק לעזוב בתנאי שילאימו את רכושם. הלוך ללא חזור. יהדות בבל תמיד היו כמהים לעלות לארץ ישראל. אחרי גלות של 2000 שנה היו ציונים בכל רמ"ח איברם. לפני ההסכם הרבה יהודים ברחו בצורה בלתי לגלית דרך שט אל ערב, מבצרה לפרס, ויש כאלה שנתפסו ועונו בבתי הסוהר. בשנת 51 הוריי החליטו להירשם לעלייה לארץ. באותו רגע החרימו את תעודות הזהות העיראקית. את הלאמת הרכוש עשו ביום שבת, שהיהודים לא יעלימו דבר ביום הקדוש הזה. אותי גירשו מבית הספר בגלל שנלקחה ממני תעודת הזהות. כמה חודשים חיינו במצוקה מכיוון שהלאימו את חנות השטיחים וכל הרכוש שהיה לנו. אמי הצליחה למכור לשכנה המוסלמית את תכשיטי הזהב שלה ברבע מחיר. וכך התקיימנו עד שהגיע תורנו לעלות לארץ. ואני בסך הכל הייתי בת 9.5 שנים. אז אני זוכרת את אותו היום שעזבנו את הבית בדרכנו לשדה תעופה של בצרה. שם בדקו אותנו גופנית, שמה החבאנו כסף או זהב. לכל אחד היה מותר לקחת תיק של בגדים בלבד. לצערנו אותו יום לא הגיע המטוס המיוחל ונאלצנו לחזור לבית של ראש הקהילה. אותו לילה נפטרה סבתי אסתר ז"ל, שכל כך רצתה לעלות לארץ ישראל ולא זכתה. זאת הייתה מהלומה בשבילנו. למחרת כילדה קטנה לא אשכח את אותה תמונה עד היום. יצאנו מהבית, פנינו ימינה לשדה תעופה, והארון של סבתי על עגלה הפנו שמאלה. ראש הקהילה טיפל בקבורה כי היינו חייבים לטוס באותו יום. עצוב. טסנו לארץ, נחתנו בשדה תעופה לוד בשעה 5 לפנות בוקר. עמדתי המומה מהנוף, הבטתי מסביב וראיתי את ההרים הסגולים שעדיין לא זרחה עליהם השמש. השמחה הייתה מהולה בעצב, שסבתא לא זכתה לראות את ארץ ישראל. אותה שעה העמיסו אותנו על משאית ישר למחנה עתלית. חודשיים היינו בהסגר, לא אפשרו לנו לצאת. אוכל קיבלנו בתשלומים, ושוב העבירו אותנו למחנה פרדס חנה. משם ברחנו לדודים שלנו במעברת כפר ענה, לימים אור יהודה. במעברה היו עולים חדשים מהרבה מדינות. גרנו באוהל שהעיף אותו הגשם מדי פעם. עברנו לבדון צריף עשוי מפרזנט, ואחרי שנה עברנו לצריף מעץ, ואנחנו 7 נפשות. גרנו במעברה 12 שנה בערך, ללא חשמל. הסתפקנו בעששית שנדלקה על ידי נפט. בתחילה לא היה מים לשתייה, הביאו במשאיות. היו ימי צנע במדינה, דברי אוכל לפי תלושים. עבודה לא הייתה בנמצא, בקושי אבי מצא עבודה מזדמנת כדי לפרנס 5 ילדים. תחבורה הייתה דלילה. במעברה אמי רחל ז"ל הקימה משק קטן של תרנגולות ועז שנתנה חלב וגינת ירק. את האוכל בשלה על פתיליה. סיימתי בית ספר עממי ביישוב והתחלתי ללמוד בבית ספר תיכון ערב בתל אביב. ביום נאלצתי לעבוד בתפירה כדי לעזור.
היו הרבה תלאות בדרך, בעיקר למבוגרים שהיה להם מאוד קשה המעבר החד. ברצוני להדגיש שהעלייה של יהדות בבל הייתה איכותית, כמעט כולם בעלי השכלה. את אורי בעלי הכרתי ביישוב, ואחרי 3 שנים של היכרות התחתנו והקמנו בית בישראל, במדינתנו הנצחית. פתחנו מפעל לבגדי ילדים וכך התפרנסנו. נולדו לנו 4 ילדים, הבכור רוני, אבא של עדי המקסימה, יעל הבת השנייה, נועם השלישית ואריה בן הזקונים. כולם למדו לימודים גבוהים. התחתנו והולידו לנו נכדים, 11 במספר. כן ירבו אמן. חלקם עובדים, חלקם משרתים בצה"ל והשאר לומדים. וכך שנהיה בריאים. ותודה לאל שזכינו להיות בארץ, בארץ אבותינו, ארץ ציון ירושלים.